שלום לכולם, ברוכים הבאים לדרפה פורס, תוכנית גיימינג אינטרנטית עם יואב סוכן ואסף קנדל. בתוכנית הזאת אנחנו נשחק מגוון משחקים, נצרח כמו ילדות קטנות ונזיין הרבה מאוד בשכל. הפרק הראשון יהיה על המשחק, War Thunder. War Thunder, משחק MMO מטוסים מתחרה של World of Warplanes. נמצא בגרסת בטא פתוחה. במשחק יש מטוסים גרמנצים, רוסקים, ג'פונזים, אמריקאים, אנגלזים ואיטלקים. פולקר דה סוצ'ן וואן, אני שדרן לול, אם מישהו איכשהו מזהה את הכל. ואיתי נמצא קורבון, גיימר, אילי ומתנסה. אז זהו, בינתיים אני פה רק קצת מתעסק עם המטוסים. המשחק הוא סימולציית תעופה של מלחמת העולם השנייה, בקרוב יצטרף לזה גם בעצם צבא קרקעי וצי, מה שיהפוך את זה לסוג של באטלפילד 1942. המשחק מפותח על ידי חברת גייג'ין הרוסית. עכשיו נאמר לי פה מהאולפן שגייג'ין זה אומר זר. טוב, אני די פה מעל הראנוויי כרגע שלהם. תגיד לי מה להפסיד, אני מתחיל את הדייב. אז צלול וזיין להם את האימא. לא. לא, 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 לא. What the fuck? פיילוט נוקט אאוט, ירייה אחת. מה? שוב פאקינג ביו פייטר ענקי, מה זה הדבר הזה? זה פייטר בכלל? פייטר? לא, זה יותר heavy fighter, בומבר. זה הכל, זה מפלצת. נכון, גם מהיר בטירוף. זה מפלצת ענבים, מה זה הדבר הזה? קדימה, נו, עוד שנייה אני יכול להתחיל לראות בו, הופה. איפה הוא? לא, הוא עשה סיבוב. בסדר, אני יורה בו. אבל איזה דם שלי, סוחר. לא, הוא לא. הרגתי את הספיטפייר. סבבה. אז בוא לטריפל איי הקטנים שם. אני לא רואה אותך כרגע, חכה. הם מתחתיך. כן? פשוט מתחתיך. כי יש שלושה טריפל איי. אני רואה אותם. הרגת כמה מהם? כל השלושה. כן? תשאיר לי משהו, מה לי? סבבה, בוא. יש מלא טריפלאים שם ליד האיירפילד שלהם, נחשבים גראונד טארגטס? כן, אבל הם יזיינו חטאים, זה כן. משם. ביו פייטר? הורידו לי את הזנב. הורידו לך את הזנב? איי. מכה אחת. טוב, אני אלך על הביו פייטר פה. וואי, כן, אני יוצא משם, הבנתי אותך. כן, אמרתי, הורידו לי את הזנב, נכנסתי בקיר. יש פה דו 217. הוא טס ישירות אליי והוא יורה בי. אז כדאי שתתחיל לעשות... איירקראפט דיסטרויד! או! מאדר פאקר! אתה חי? כן, בטח, הוא לא פגע בפעם אחת. איזה מזליסט! יואו, רוץ! אני בורח, יש לי מישהו על התחת כאילו. יריתי לו ישירות, צלפתי לו בפיילוט כאילו. הופה. וואו. פגעתי עם הגאנר פה באיזה מישהו חזק. וואו, הוא עולה באש. פה איזה ביו פייטר שעולה באש מהגאנר שלי. יאו. תמשיך לרוץ. למה לרוץ? אני רוצה לבודד את ההריגה עליו, הוא הולך לנחות. לא, הוא עומד להתרסק. אוסם. כן, הוא לא מצליח. לא, הוא שלי. הוא שלי? בוא נלך ל-HE 112. איירקראפט דיסטרויד! נכנס בפייטר, אני עולה באש, הפייטר מת. I'm a bad motherfucker, מה אני אגיד לך? It's me! ספאביירו! טוב, נתפוס אותו עם ההוריקן סימן 2, נעשה ממנו בדיחה ו... נראה לי שיש לי ספיטפייר על התחת. תקשיב, פשוט עשו לי פגיונות בזנב, באלווייטור. נראה לי שטוב. לא קיבלתי אבל את הקרדיט. מי יורה בי? L2. בן זונה, בוא, תפס אחריי. מי אמא שלך תפס אחריי? אתה גבר תפס אחריי. אוי, מה זה, בומבס? Meanwhile, at another place entirely. גם אם עושים את זה לייב אקשן, כנראה שזאת הייתה יוצאת סדרה טובה.
למה אנשים רואים את כל הסדרות האלה שהם בתכלס אצל הנובלה רק הם אנימה, אז זה כאילו לא גיי לראות את זה? לא, אבל זה עדיין גיל לראות. אני אפילו לא יודע איך קוראים לזה, אם היה פה איזה פנגרל שם, הם אומרים לי איזה אנערף, אני לא מכיר, שונן, שוג'ו, שוננג'ו. אין לי מושג מה זה הדברים האלה, כן? אני סתם זורק עכשיו מושגים רנדומליים שהפרחתי. איזה הרכב דיסטרויד יפה! רגע, יש לי עוד אחד, מה אתה אומר? למה הם צופים תכלס בזה? כי וואלה, אני לא יודע. בן זונה! בן זונה! תודה שצפיתם בפרק הפיילוט של דרפה פורס. אתם מוזמנים לעשות לייק, קומנט, סאבסקרייב, להקריב אז, מה שבא לכם. לא שופטים. לא מחכים אף אחד. לגמרי.